כשנדבר על המיימר בוסלגני טוב שימן בייז, אז זה המיימר שהרב אמר בפעם השנייה כשלמדו פרק י' בייז של הבוסלגני. אז כמובן שבמיימר הזה רואים את המהפכה, אפשר להגיד, כאילו שהרב לוקח את כל הסוגיה במקום אחר לגמרי. הדבר מעניין, כשלמדו את המיימר של טוב שחוב בייז, אז ראו במוחש, דיברנו על זה הרבה בשיעורים, שהרבה מחפש את העניין של העצמוס בתוך הגילויים. זה החידוש של הרבה בכל הסוגיה, שמדברים על אין סוף, למטה עד אין תכלס, אז כשאומרים אין סוף, זה לא רק אין סוף, אלא הכוונה שבאין נמצא כל האין סוף, אפילו העניין של אין לא התחילו, העניין של עצמוס, הכל נמצא בתוך האין, וזה נמצא בכל מקום, גם כשזה יורד למטה עדין תכליס, ספירי סיין קייץ, ואצילוס, אילומה ברודים, ואחרי זה ב-ACS, עד ל... סליחה, מורבו מעשיך, מגודלו מעשיך, וכל העניינים, אבות הוא, שכאן מדובר לא רק על עניין של עיר וגילוי, אלא שנמשך פה גם כן העצם. אבל הביור הכל היה איך שזה מתבטא בסדר שטר שלוס. כאילו היה כמו מה הסיבה שהרבא כל כך מחפש את העניין של עצמוס כל הזמן. במיימר של הפרידיק הרבא לא מודגש העניין. דבר עיר אינסוף, הוא מסביר את העניין של עיר אינסוף. הדגושה שכוונה פה זה שעיר כזה שקשור עם יכולת, קשור עם עצמוס, זה כאילו ועוד שרואים שהרבא מחפש את זה כל הזמן במיימר של חוב בייז. מה הסברה בזה? מה העניין בזה? אז כשמגיעים למיימר של טוב של מבייז, אז אנחנו מתחילים להבין שזה בעצם כל המטרה פה. מאוד מאוד חזק לראות איך שהרבא פה, במיימר של מבייז, אז בתוך, בנגיע לכל האסכולה של אין סוף, מה הפירוש אין סוף, ומה פשוט למטו, אני תכליס, ואיך זה מתבטא בכל מקום ומקום. כבר לא מדבר על זה. הולך כבר, זהו, כבר דיברנו. הולך ישר לעמק העניין, מה החידוש היסטוס, מה היסוד, כן? איך פה מתבטא בעניין הזה, כל העניין של הכלולוס המיימר. וכאן אנחנו מתחילים להבין את העמק של האיצרס שמגלים לנו בשביל ניצוחן המלחומה. אז בואו נדבר על כלולוס תכן המיימר, ובעיקר להדגיש, להבליט, מהו החידוש במיימר. אז כמובן שבהתחלת המיימר, הרבה בונה על מסכם את המיימורים של עד עכשיו, כרוגיל, מדבר על העניין של בוסלגני, לגנונים, או כשגיב התחילו, כשכנה בתחתנים מויסו, המשוח ישדירה בתחתנים, ומביא את העניין שבדייר שכל השבעים חביבים ומשה רבינו הוריד את זה למטה באורץ, ושעיקר הגילוי היה בבית המקדוש ובמשכון. כשדברים ונגיע לגילוי במשכון, אז שם אומרים שהיה איסגלוס במשכון היה באופן של, כמו שהרב מביא במיימר, השומיים ושמי השומיים לא יחלקלוכו ואף כבייס הזה. זאת אומרת שהגילוי שבמשכון ובמקדוש לא היה רק גילוי מצומצם או גילוי של האורץ. זה היה גילוי שעליו אומרים, הבייס, ואפקה הבייס הזה בניחוסה. זאת אומרת שהבייס הזה, המוקם המקדוש, שם היה איסגלוס, איסגלוס כזאת שלא היה בכל סדר שטר שלו, אפילו בשומיים ושמי השומיים. ואיך, באיפה, איך זה נפעל? זה נפעל על ידי עבודת המשכון. מה היה עבודת המשכון? אז יש פה כמה פרטים. יש פה את העניין שבמשכון, מעניין, כל הפרטים נוגעים אחר כך להמשך המים. במשכון היה צריך להיות נדיב לב. העניין של נדיב לב זה שהמשכון צריך לבוא, עם, זה קשור עם הלב. גם העניין של עושו לי מקדוש שכנתי בסייכו, בסייך כל אחד ואחד מישראל, זה קשור עם הלב, שהלב של יהודי זה בית המקדוש. זאת אומרת, יש פה עבודת רוחניס. להידור גיסא, לבנות את בית המקדוש, צריך גשמי דווקא. היו צריכים להביא כסף, זוב, נחשס, י' ג' או תזבוב, כמו שהרבא מביא, שהיה דברים שהיו צריכים להביא, דברים גשמיים, שעם זה היו בונים את המשכון, את המקדוש. היסטור שהכוונה היא שזה יהיה לא רק עבד רוחניס, אלא שזה צריך לפעול בגשמיס, בלומר זה הגשמי, לעשות איסקפיה ויסבחה בעניין עם הגשמים. דירה בתחתנים, כי דווקא בדירה הזאת, בתחתן כאן נמצא איקר שכינה, וכאן יהיה המשוח הסעצמוס. איזה עניין במשכון זה מדגישים פה, בעיקר בהמשך שלנו, העניין של הקרושים. ונגיע לקרושים גם כן מדגישים כמה פרטים. דבר אחד מדברים על העניין של שטוס. שיטים נקראים עצי שיטים, ומה העניין של עצי שיטים? עצי שיטים זה שמדובר על שטוס, שטוס דלאום הזה,
אין עוד מעבר עביר לנקר רוח שטוס, כמו שהרב מביא פה את הזויה, נפש כיסך תותבו, שבעצם זה פלא איך יהודי בכלל יכול לעשות עביר אפילו בשגג. אפילו סכתו, סכתו בשגג, גם שגג זה עניין של היעון אל הצדי כל אובן אפילו בשגג. אז גם זה מופרך לגמרי שיהודי יעשה, אלא מה? יש רוח שטוס שמחסה על האמת. הרוח שטוס הזה צריכים להפוך את זה ולעשות מזה שטוס לקדושה. וזה קשור גם עם העניין של הקרושים. מה הקרושים? בקרושים אומרים שיש שקר, שזה השקר של העולם. זאת אומרת, הסיבה למה יש רוח שטוס באודום, זה בגלל שיש שקר בעולם. בעולם יש מציאות של שקר. השקר של העולם זה ההיפך מאמס הווי לילום, כמו שהרב מביא, שבאמת הרי הקדוש ברוך הוא נמצא פה בעולם. אומרים, אמס הווי לילום, פה העולם מאיר האמס של הקדוש ברוך הוא. ועל ידי שיהודי מתבונן, הוא רואה את זה. מביא את הרמב״ם. הרמב״ם אומר שלושה לשונות, חוכמה בין הדס, בשור שיסבינן אודום, בחוכמוס ודייטוי. הרמב״ם מביא את שלושת הלשונות, חוכמה בין הדס. שאדם מתבונן, אז הוא יכול לראות את האמס הווי, הרמב״ם מביא בהלכות יסודי התורה, שיש את האמס הווי לילום. ובמילא, בזה צריך להיות ההסבינינוס. אבל כשלא מתבוננים, ואז במקום לראות את האמס רואים שקר, ואז מהשקר נהיה רוח שטוס. וזה צריך להיות העבדה, להפוך את השקר לקרש, ולעשות מזה הצישית עם העמדים. מה עושים עם זה? עמדים, אז גם בזה יש דיוק. הדיוק בעמדים הרב אומר פה, עמדים זה כמו שכתוב על המלוכים, שרופים עמדים. זאת אומרת שמכאן, מכיוון שהעבדה צריך להיות לגלות הליכוס בעולם, ולבנות את כל סדר השטר שלו, אז יש פה את העניין של השרופים. על דרך כמו שאצל השרופים, עמדים זה הביטל שיש להם לליכוס. אז גם כן בעבדה לעשות את העניין של עמדים, ביטל הקדוש ברוך הוא. ויש עוד עניין, שזה מההלכים בין העמדים. המיילה של נשומס, שאצל נשומס זה לא רק עניין של עמדים, אצל נשומס יש את המיילה שעל ידי איסקפיה ואיסבכה. מלוכים אין להם איסקפיה ואיסבכה. מלוכים יש להם רק עמדים, רק ביטול. אבל אין להם את המיילה של איסקפיה ואיסבכה, שעל ידי זה ממשיכים מהבליגבול של הליכוס. ולכן כאן אומרים לא סתם עמדים, אלא גם מיילה שם מהלכים, שזה מעלה מיוחדת בעביד עשה נשומס. והעבידה הזאת, זה עושים את זה בדרך מלחומה. וזה המלחומה של נפש של כיסא, נפש שבא מקדוש וקליפה, שזה כלולוס עביד עשה מלחומה, כדי להביא את כל העניין הזה, כדי להפוך את העולם לליכוס. והמלחומה הזאת, צריך על זה בזבוז היצרס, שזה מה שאומרים שהמלך מבזבז את כל היצרסו, והיצרס החיסטומים, העיקר בשביל נצח המלחומה, נותנים את זה בשביל כל אחד ואחד מאנשי החיל, כדי שיוכלו לנצח את המלחומה, ולפעול שיהיה פודו בשולם נפשי, והפודו בשולם יהיה לא רק כמו שהיה בימי דוד, ולא רק כמו שהיה בימי שלמה, אלא שולם הוא אמיתיש, כמו שיהיה לא עשית לו ובגול אמיתיס והשלמה. עד כאן זה היסוד, כן, עוד מעט נראה שיש כמה פרוטים בהמשך המיימר, שנגיע דווקא הקדומה הזאת. לפעמים חושבים שהרבי עושה הקדומה, אז הקדומה זה אותו מה, כל המאמורים אותו דבר. אבל כשרואים את זה יותר טוב, אז שמים לב שזה שנים הרבי הדגיש נקודה הזאת, לפעמים הרבי הדגיש נקודה אחרת, כי גם ההקדומה נגיע לחידוש של המיימר של הסעיף הזה. נראה את זה עכשיו בהמשך המיימר, נראה ממש נפלא. הקופונים, מה המשך המיימר? סעיף יוד בייס, יש, באותו שנה זה היה פעם שנייה, זה פעמים, יש, שני פעמים עשרים, שזה חוף, קיצור. אבל מה העניין של סעיף יוד בייס? מסביר מהם העצרס שנותנים לנו בשביל ליצור חנה מלחומת. ועל זה הוא מביא מיימר, אז היה אירן סוף, למעלה דין קיץ ולמטה דין תכליס. אז הרי הוא אומר, שקודם מסבירים את הלמטה דין תכליס, ועל ידי זה נבין את הלמעלה דין קיץ, שזה העניין העצרס שנותנים לנו בשביל ליצור חנה מלחומת. מה הביור בזה? אז זה הוא מביא, מה הפשט, קודם כל, מה זה עיר אינסוף? אז הוא מביא שהעיר אינסוף, הפירוש הוא שהעיר עצמו הוא אינסוף. וגם כאן הרב מדגיש איזה אינסוף? אינסוף האמיתי. כן? הדגוש פה על דרך כמו במים של חוף בייס. שהכוונה שהעיר עצמו הוא אינסוף, למרות שמצד עצמו העיר הוא העור בעלמי, אבל אף על פי כן, בגלל שהעיר מעין המואר, אז מצד הדביקו של העיר במואר, אז בעיר נרגש מעיר שמה, האינסוף האמיתי, והרב אומר לשון, מה פשט האינסוף האמיתי? האינסוף הזה שהוא למיילו מגדר, האינסוף האמיתי זה האינסוף הזה שהוא למיילו מגדר. איך הלשון? שאינסוף אמיתי, שזה אינסוף כזה שהוא למיילו מגדר עליין ותחתי. לא זוכר פה איפה זה נמצא במים, אבל ככה לשון במים אשר רב אומר.
הקופונים, זאת אומרת שהכוונה היא שממשיכים פה איזה עיר, ממשיכים פה עיר כזה שבעיר הזה נרגש האינסייף כפי שהוא בלי ידע. האינסייף הוא אמיתי כפי שזה בעצמות, וזה ממשיכים למטה. Yeah. עכשיו, העניין הזה שאומרים שעל ידי עביד הסעודום הוא ממשיך עיר אינסוף, yeah, אומרים עיר אינסוף למטו מטה דין תכליס. מה רוצים להדגיש עם המילים עיר אינסוף למטו מטה דין תכליס? מה הטייספס? אומרים, yeah, זה עיר אינסוף עצמו. מה הפשט עיר אינסוף למטה דין תכליס? אז הרב מסביר שהפשט עיר אינסוף למטה דין תכליס, הכוונה היא שהעיר אינסוף הזה נמשך בכל סדר השטל שלו גם אחרי הצמצום. זאת אומרת, עיקר החידוש yeah, זה בזה שגם אחרי הצמצום נמשך עיר אינסוף. חייר הזה, אפשר להגיד, עבוד במיימר הזה, בשונה במיימר השני, במיימר הקודם. במיימר של חוב בייס, הפשט עיר אינסוף למטה ניתח לי, זה בכל מדרגיה. יש את זה באיסאבוס, יש את זה לפני הצמצום, יש את זה אחרי הצמצום, יש את זה באצילס, יש את זה בביאה, בכל מקום. כאן הרב אומר ועוד אחד. החידוש בעיר אינסוף למטה דין תכליס זה הכוונה למטה דין תכליס זה אחרי הצמצום. למרות שהוא עצמו עיר אינסוף, אבל הרי היה צמצום. והרי היה צמצום בדרך סילוק. Yeah? זאת אומרת, היה כאן עניין של צמצום. ואחרי הצמצום נמשך או מצומצם. וגם פה יש חידוש מאוד גדול, אפשר לראות פה באורס. בכלל, המיימר הזה, רואים שיש פה כמה אורס, הרב דיבר על זה בפברינגן. המיימר הרב דיבר, חוץ מהמיימר, אחרי המיימר היה גם כן ביורים, בשיוט שבט עצמו, וגם בשבס אחרי זה, ובפרט בטו בשבט, בפברינגן של חמישה עשר בשבט, הרב דיבר כמה ביורים על המיימר. חלק מהאורס מיוסדים על הביורים שהרב דיבר בפברינגן, ואחרי זה זה נכנס במיימר, וכנראה זה הוגה על ידי הרב, או הקופונים זה היה למראה, הנה הרב. אז יש פה ווט של חידוש מאוד מעניין, שהרב מדייק. שבמיימר שלנו הפרידיק רבי לא מדבר על הצמצום בדרך סילוק. לא על זה הוא מדבר. שבמיימר שלנו הוא מדבר על הצמצום בדרך מיות. זאת אומרת, הוא מדבר על הצמצום שהיה בהוער. הרי יש בחסידס שני עניונים. יש בחסידס מדברים תמיד צמצום הראשון. מה זה צמצום הראשון? היה גיל עיר הסוף הבלי גבול, לא היה מקום להילמס, ואז היה סילוק העיר. היה חול ולמוקם פונוי, ואז היה סידס שטל שלו. זה צמצום אחד, זה צמצום הרגיל. יש אבל צמצום אחר בנגיע להוער, שאומרים שהעיר, גם עיר הגבול, שלפני הצמצום הוא העיר בתכלס הדוויקוס, בתכלס הביטול. ולכן גם העיר הוא בעצם באיפן של בלי גבול. זה לפני הצמצום. אבל אחרי הצמצום, אז הרי הצמצום פעל שינוי בהוער. זה מוסבר בעין בייס בריחוס, במורים של הרבי, יש כמה וכמה ממורים, בוסילגני למד א', מדבר על זה בריחוס, שבהוער, גם היה שינוי, בעיר הגבול, לפני הצמצום, העיר הגבול היה חלק מעיר הבלי גבול, היה מיוחד עם עיר הבלי גבול, ובמילא העיר, העיר הגבול לפני הצמצום היה באופן של פשיטוס, באופן של בלי גבול, הוא לא היה שייך לכל העניין של הגבולת וספירס, ועל ידי הצמצום העיר הזה בא במדידה והגבולת, וזה מה שנקרא בלושן חסידס עיר הקו, ושיש בו עניין של עשר ספירס, עניין של הגבולת, זה העניין של העיר אחרי הצמצום, וזה מה שאומר עיר סוף למטה דין תכליס, שגם כפי שהעיר נמשך אחרי הצמצום, ואז הוא נהיה עיר הגבול, אף על פי כן, הוא נשאר במה הוא עושה, הוא נשאר בלי גבול. זה החידוש. זאת אומרת שהעיר אינסוף, למטה דין תכליס, לפי הביור של המיימר הזה, זה נקודה אחת, זה עבורת עיר למטה דין תכליס. שלמרות שהיה פה צמצום, והאור נהיה עיר הגבול, הכל מדברים על האור, לא מדברים פה על הסילוק. מדברים על האור. האור הרי היה עיר הגבול, עיר הקו, עיר הקו זה עיר מוגבל שמי צריך להתלבש באילומס, מילא יש בעניין של עשר ספיר, זה על ידי אילומס, כל המדיעה הגבולה. אף על פי כן אומרים שלא ישתנה בלי גבול שבו, הוא עדיין נשאר בלי גבול גם אחרי הצמצום. וזה המסביר במיימר עם כל הדוגמאות מהעניין של ספירס, מהעניין של סומורי מניכם, מעניין של... הרבה כאן לא נכנס לזה. אבל זה הנקודת העניין של עיר אינסוף למטה דין תכליס. שגם אחרי הצמצום נשאר אינסוף בתוך העיר שאחרי הצמצום. וכאן הרבה מוסיף חידוש גדול. כאן הרבה מוסיף חידוש גדול של חיירה, זה החידוש של המיימר של טוב שמן בייס. שלא רק שעיר אינסוף גם נמשך למטה דין תכליס, כאילו בדרך חידוש, שהבלי גבול נמשך גם למטה, גם אחרי הצמצום, זה חידוש אחד.
אלא יסירו מזו, אומר הרב, עד הרב, על ידי זה שהאור יורד, הבלי גבול שבו מתגלה אחרי הצמצום, למטה נתכליס, נעשה טייס וסילוי, ועוד של יריד הצריך עליה, שעל ידי זה נמשך, או מקום, משהו יותר גבוה. על ידי זה דווקא נמשך לא רק מהר הבלי גבול, נמשך מהעצמוס. זה מה שאומר פה, שהצמצום זה כדי שאחר כך יהיה בוסי לגני לגנוני. והפשט בוסי לגני לגנוני זה גנוני לעצמוס אינסוף ברוך הוא. שהוא למיילו גם מבחינה סעיר אינסוף. אז הדגושה פה היא שהכוונה שעל ידי הווידה, הכוונה היא שעל ידי הווידה סעודום, פה בעולם יהיה בוסי לגני, לא רק שיומשך הבלי גבול של הקדוש ברוך הוא, שיומשך משהו שלמעלה מהבלי גבול. זאת אומרת, העצמו שלמה, וזה צריכים להמשיך פה למטה. וזה בעצם ועוד של יריד הצריך עליה. סתם, כדאי לבדוק גם, כי יש בנוחה של המיימר, בנוחה הקודם, זה הנוחה החדשה, יש את הנוחה הישנה של המיימר, שם הרבה יותר מפורש, שזה בעצם החידוש של כל המיימר. שם זה כתוב, יותר ברור, שהחידוש של המיימר שלנו פה, ועל פי זה בנוי עכשיו כל התרס שהרב הולך להביא עם הרבים, זה שהכוונה היא שלא רק ממשיכים, זה לא רק שגם נמשך הבלי גבול אחרי הצמצום, העניין של למטה נתכליס, אלא יסירו מזו. הכוונה היא שיהיה דיר אל עצמוסי, אז במילא זה נמשך דרגה יותר גבוהה מהיר הסוף, העניין של עצמוס, וזה ממשיכים פה למטה. וזה אנחנו עכשיו נבין על פי התרס של הרבים שעכשיו הוא מביא. מה זאת אומרת? שהכוונה של הצמצום, כוונה של הירידה, הכוונה של כל הצמצום והירידה זה כדי שיומשך העצמוס של המיילו מהצמצומים. מה הסברה בזה? אז על זה הוא מביא עכשיו את התרס מרבי סיני נסיים. דבר ראשון, הוא מביא את היום יום של י' א' תשרי. מעניין, שנה שעברה זה היה במיימר של חוף א', מי שזוכר, שם היה ריחוס הביור על התרס הזאת. והשנה הזאת, זה במיימר של מבי, זה על אותו עניין. התרס זה התרס של אלתר רבי, שאמר במוצא עם כיפור, מי קבע אלוקינו וכל קוראינו אילוב, אילוב ולא ילמידו איסוף. זה כתוב במדרש. אז על זה מביא אלתר רבי, שהפרדס, הרמק, מפרש אילוב, ולא ילמידו איסוף, הכוונה האויר של הספירס, ולא הקהילים, האירס של הספירס, זה נקרא אילוב, אבל שם טוב חידש, שאילוב ולא ילמידו איסוף, זה גם בהקהילים גופה, חייס הקהילים, הקהילים עצמם יש להם שורש, עד הרבה, הקהילים יש להם שורש יותר גבוה, כך הגבול, מושרש יותר גבוה מכך בלי גבול, אנחנו מוסבר במיימור עם כל הסוגיה הזאת, ואל תראה באומר, פירוש הפושוט אילוב זה עצמוס. ואילו ולא ילמיד איסוף, הכוונה להמשיך את העצמוס. וזה צריך להיות עביד הסתפילה של כל אחד ואחד מישראל, שהוא צריך לבקש את העצמוס. מה כאן עבוד? לפי ההמשך העניינים פה במיימר, אז זה מה שאומרים. זאת אומרת שהעביד הסעודום צריך להיות, לא, אומרים שיש עיר אינסוף. ויש עיר אינסוף לפני הצמצום, ויש את העיר אחרי הצמצום, והכל עניינים של ערס וגילויים. וזה יש ערס וקהילים, ספירס. אז מה אומרים עביד הסעודום? עביד הסעודום זה להגיע לא לעיר אינסוף, לא לגילויים, אלא עביד הסעודום צריך להיות אילו ולא ילמידי סוף, להגיע לעצמו שלמעלה מכל גילוי. היה שיחה, אחרי המיימר, יש שיחה, מיד אחרי המיימר יש שיחה של הרבה באותו שנה, בתוך שמן בייס, כדאי לראות את השיחה. והרבה שם מדבר על זה. האם הפירוש האלתר רבה חולק על הבעל שם טוב והפרדס חס ושולם? מאוד יפה כמה לראות איך הרבה מסביר. יש החידוש של אלתר רבי רצה להגיד שאפילו אחרי שאתה יודע כל הקבולה וכל הפירושים ואתה לומד קבולה ספרדה, הרמק והריזה והבעל שם טוב וכו' וכו', אחרי כל זה צריך לדעת שהפנימיות של כל העניין של אילוב זה עצמוס ומאוסי. מאוד מעניין, זה קשור עם כל אבות פה. ובמילא יוצא שהאבות הוא שהכוונה של הצמצום זה לא רק להמשיך עיר אינסוף, אלא זה להגיע לעצמו שלמעלה מכל צמצום. וזה נעשה דווקא על ידי הצמצומים. זה רואים בתרס הזאת. אחרי זה מביא תרא אחרת של הבעל שם טוב. זה כתוב בקסר שם טוב. הבעל שם טוב אומר שהקדוש ברוך הוא עושה כמה צמצומים דרך כמה אילומס כדי שיהיה לו אודום על ידי אבידוסי אחדוס עם הקדוש ברוך הוא. ככה אמר הבעל שם טוב. יש פה יסוד נפלא בכל הסוגיה וכוון עשה צמצום. אחרי זה שתי מילים של הבעל שם טוב. כאן רואים תרא של הבעל שם טוב.
יבואות אחד של הבעל שם טוב, זה יסיידה יסיידס וכל תרס אכסידס. הבעל שם טוב אומר, הקדוש ברוך הוא עשה כמה צמצומים דרך כמה אילומס. פשטוס הוא כמה, כל מיני צמצומים שיש, לומדים אכסידס, ריבוי צמצומים. סיידה שטר שלא מעט הרבה, בהמשך המים וידבר. למה השם עשה את כל הצמצומים? אומר הבעל שם טוב, שכל הצמצומים זה כדי שיוכל להיות אחדוס בין הקדוש ברוך הוא ואדם. מה פשט אומר הרבה? מה העומק? העומק הוא לא כמו שהם מבינים בפשטוס, שהקדוש ברוך עשה הרבה צמצומים כדי שסוף סוף הוא יוכל להתחבר עם האדם. זה לא עבוד, עבוד הרבה יותר עמוק. העבוד הוא שעל ידי הצמצומים יוכל האדם שלמטה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, זה שעשה את כל הצמצומים. הכוון הזה לא להתחבר עם המדרגה של הצמצומים, להפך, הכוון הזה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא שהוא עשה את הצמצומים. הלשון של המים, יחדוס עם הקדוש ברוך הוא שעושה כמה צמצומים, שזהו העצמוס שהוא למעלה מצמצום. הרי יש את הקדוש ברוך עצמו שהוא למעלה מכל צמצום, למעלה מכל תאי, למעלה מכל גדו. הוא עשה כל מיני צמצומים. למה? כדי שיוכל להיות אדם למטה. אבל מה התכלית? התכלית היא שעל ידי עביד הסעודום אחר כך יהיה החיבור בין האדם עם הקדוש ברוך הוא שלמעלה מכל הצמצומים. דרך כל הצמצומים מגיע חיבור בין האדם ל... האבות הזה, סתם אבות הזה, זה תרס אבל שם טוב, שמובא בכסר שם טוב בקיצור. אחרי זה מובא בספר של המגיד. שם נמצא אבות בריחוס. אותם לשונות ממש, אבל עם יותר פרטים. המגיד זה תורה מאוד מפורסמת. זה על המילים, עשה לך שתי חצוי צורס כסף. המגיד אומר, חצוי צורס זה חצוי צורס. יש את החצי של הקדוש ברוך הוא, יש את החצי של כנסת ישראל, וצריכים לחבר חצוי צורס שיהיו צור האחס. ושם הוא מביא את העניין, שאודום זה א' דם, א' זה הקדוש ברוך הוא, דם זה אדם, וצריכים לחבר את הקדוש ברוך הוא אדם. ושם הוא מביא, הקדוש ברוך הוא עושה כמה צמצומים דרך כמה אילומס, כדי שיהיה לו אודום אחדוס עם הקדוש ברוך הוא, ואודום צריך לפרוש מן הגשמיאס, וצריך להידבק בקדוש ברוך הוא, ועל ידי אביד עשה אודום, אז הוא מתחבר והוא יוצא מכל הצמצומים, ואז נהיה אחדוס של אדם הקדוש ברוך הוא. אז מה החידוש פה לפי אבות של התורה הזאת? זו תורה מאוד יסודית, יש בעין בייס, כמעט חצי ים של חיים בייס מיוסד על, על התורה המגיד הזאת. בהמשך חיים בייס, כל חלק בייס כמעט, וגם חלק ג' זה הכל ביור על תרס המגיד הזאת. זה בעצם זה, ביסוד זה כל תרס הבעל שם טוב, כמו שורים פה. אז זה אבות, זאת אומרת, הכוון איש על ידי הצמצומים יהיה אחדוס לא רק עם הצמצום או עם העיר, אלא עם העצמוס, הקדוש ברוך הוא שהוא זה שעשה את הצמצומים. על דרך זה הוא מביא תרס המגיד. בתרס המגיד, בהתחלת הספרים שלו, המגיד אומר שהאבא, בגלל שהוא אוהב את הילד שלו, האבא שלו זה אבא עצמיס, אז האהבה היא כל כך גדולה, אז הוא משחק עם הילד. אז גם פה עבוד. מצד אחד אתה אומר, האבא יורד ומשחק עם הילד, זה דברים קטנים, קטנוס, הוא משחק עם הילד בראש של הילד. אבל הרי מה הסיבה לכל זה? אבא עצמיס. אבא עצמיס זה האבא הכי עמוקה שיש לו. אז במילא יוצא שהתכלית זה לא רק שיהיה הקשר של האבא והבן יישאר בקטנוס. להפך, התכלית זה שבסוף כל סוף יתגלה האבא עצמיס של האבא והבן. אז זה כל היסוד פה. זאת אומרת, החיבור בין העצמו שלמיילו מכל הצמצומים, הוא נמצא פה למטה. וזה כל התכלית של, של הירידה, צריך עלייה. זה הירידה של כל הצמצומים. ועל פי זה הרגב הם וגם כן מובהר, מה שהצמח צדק היה אמר בשאלת הרבה בתפילוסי. בדוויקוס היה אומר, ויניש דן גן אין, נרשדה גן אין, נכביל מניש דיכל אין. לא רוצה גן אין, לא רוצה למה, ורוצה רק עצמוס. גם שם אותו נקודה. עמית על הרבה הרי אומר שהפשט מילי בשומיים, שומיים זה הולך על סבב כל העלמין, סבב כל העלמין, סבב שלפני הצמצום, עיר הבלי גבול. הוא אומר לא רוצה אפילו את הסעיב ולא רוצה אפילו את העיר, זה החידוש. זאת אומרת עיר אינסוף עם כל האפלוי שלו, אבל סוף כל סוף זה עיר. אנחנו רוצים שיומשך פה לא רק הגילוי העיר, רוצים שיומשך פה העצם, הקדוש ברוך הוא בעצמו, וזה מה שאלת הרבה אמר, לא רוצה גנין, לא רוצה למעבר, רוצה דיך הלוין, רוצה את העצמו שלמעלה מכל הגילויים, וזה כל יהודי על ידי זה שהוא לומד את העניין הזה בתרא, הוא לומד את התרא סצמח צדק, לומד את העניין הזה בחסידס, אז על ידי זה נעשה ייחוד נפלא בין האדם שלומד את זה עם הנפש האודום, אז כל אחד יכול להגיע קופון עם אפס קוצאיו, שלא יהיה אצלו שום רוצה רק בעצמו סמאוס. ועל דרך זה, זה עבוד של הרבי מהרש, על הפוסוק, נפתולי, היו לו שלוחו, אני סינים רי שפר. מה אומר הרבי מהרש על הפוסוק? נפתולי זה אביד עשה תפילה.
נפתולי, נפתול אליקים נפתלתי. תפילו, תפילו מלושן טייפו כלי חרס. נפתולי היו לו שלוחו, לושן נקייבה. הניסן נמרי שפר, לושן זוכו. פוסח בנקייבה, שיאים בזוכו, מה, איך זה עובד? אומר, רבי מהר"ש, הפשט הוא, שהעבד עשה תפילה, זה קודם כל נקייבה מלכוס. אני תפילו מלכוס, מלכוס נמצא במצב של חיסון. כנסת ישראל, מלכוס, נמצא במצב של חיסון. הלם ואסתר, חסר לו גיל הליכוס. תוש השכיח הוא נקייבה, זה העניין של הצמצום. שנהיה צמצומים, הלם ואסתר, וחסר גיל הליכוס. על ידי העבד עשה תפילה נפתולי, מה פועלים, הנויסן, לא שנזוכו, שיהיה היסגלוס. בדרך ניסינה, עד לניסינה הכי עמוקה, שזה הניסינה של דיך עלינה, ניסינה של עצמוס ומאוס. אז כאן אנחנו רואים מכל רבי סיינו נסיינו, איך שהנקודה, שהכוונה בכל הצמצומים זה, שעל ידי זה יומשך מהעצמוס שלמעלה מכל הצמצומים, ויהיה אחדוס עם האודום, שיהיה חיבור בין האדם שלמטה, עם העצמוס שלמעלה מכל הצמצומים. פי זה מובן, תרס הבעל שם טוב, וזה מה שאומרים, יש פה שני עניינים. יש פה את העביד עשה תפילה. אמרנו, בתחלת המים, הנדיב לב. זה העניין של העביד עשה תפילה. זה העביד הפנימי שיהודי מעורר את הלב שלו. נכווין יש דגנדן, זה העניין של העביד, הסבדנוס. תפילה. לרצות שזה יהיה הכוח שלו. אחרי זה מגיע שלא מספיק העביד שבלב. צריך גם פה ילממש. צריך כסף, זוב, נחשס. בעניין המשכון זה בגשמיס. למה? מה הקשר העניינים? על פי מה שמדברים פה בבוסי לגני, הרי כל היסוד זה ניסה והקדוש ברוך הוא בתחתינים. איקה שכינה בתחתינים ביסוד. ולכן לא מספיק שיהודי רק בתפילה יגיע לקורא שהוא רוצה עצמוס. צריך אחרי זה להוריד את זה בדבורן גשמים, ולכן צריך לקחת עניין אלומה זה דבורן גשמים, ודווקא שמה לעשות דיר לסבור, דיר אל עמיד, דיר אל עצמוס. וזה הכוונה של כל הצמצומים. לכן הבעל שם טוב אומר, הקדוש ברוך הוא עושה כמה צמצומים. יש פה כמה וכמה צמצומים, וכל הכוונה של כל הצמצומים זה כדי שיוכל לאדם אחדוס והקדוש ברוך הוא כדי שיהיה דיר בתחתינו. עכשיו, כשאומרים כמה צמצומים, אז מעניין, יש פה דבר נפלא. אני מה שאומר עכשיו זה סיכום של המים גם עם האורס, על פי השיחה של הרבה של 15 בשבט, בפברינגן שהרבה נתן לזה טייס וסביור. הקדומה לפני שהרבה מביא תירה של הרבה רשב. מה כנבות? בתרס הבעל שם טוב כתוב כמה צמצומים. אז הרבה אומר בהשיחה שכמה צמצומים הוא רשוע בלי גבול. כי יש הלא מסעים מספור. אז יש גם צמצומים עם מספור. אז בעצם צמצומים יש אין סוף. צמצומים לפני הצמצום, צמצומים אחרי הצמצום, צמצומים איך מיוד, איך סילוק, פרסו, סיירס, וכסידס מדברים ריבוי מיני צמצומים. כל אילום ואילום זה צמצום. אז יש אין סוף צמצומים. במיימר שלנו, של הפרידיק הרבה יוסיף יוד בייס, כתוב רק המילה צמצום לא שיוחיד. לא מדבר על ריבו צמצומים. למה הוא כותב צמצום לא שיוחיד? כמו שאמרנו קודם, כי הרבה, פרידיק הרבה רוצה להדגיש רק וורט אחד. איך שמהר הבלי גבול נהיה הר הגבול. הוא בכלל לא מדבר על צמצום דרך סילוק, הוא לא מדבר על שאר הצמצומים. הוא רוצה להדגיש ולסביר מה פשט הר הסוף למטה דין תכליס, אז זה וורט אחד. שלמרות שיש מטו, איך נהיה מטו? שמת, אבל ביקן נשאר אינסוף. בשביל זה לא צריכים לדעת שיש יותר מצמצום אחד. אבל מכיוון שהבעל שם טוב אמר כמה צמצומים. וכל הכוונה של הכמה צמצום שיחדו כשבוך, ולכן הרבה מביא מהרבה רשב, בכלול שיש שלושה צמצומים. זה מיוסד בעצם גם על התניה, כמו שמביא פה באורי גם כן. שבתניה, אל תראה במדבר גם כן, בתניה יש וורד שזה מאוד דומה לתרס הבעל שם טוב. זה אבי כמיים הפונים לפונים, תניה פרק ממתס. שם אל תרבי מדבר שיש אצל כל יהודי, יכול להיות אצלו אבי כמיים הפונים לפונים. שכשאתה מתבונן בכמיים הפונים לפונים, איך שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך, אתה מתבונן איך שהקדוש ברוך הוא עשה כמה וכמה צמצומים, כדי להיות בחיבור עם האדם, בשביל אב הסודו מתחתם, ואל תרבי שם כותב שבכלול הוא זה שלוש מיני צמצומים כלולים. מאצילס לבריאה, מבריאה ליצירה, מיצירה לעשייה. זה הגימל צמצומים שאל תראה במדבר בתניה. הכל כדי להגיע לעוד המתחתה, אז כשבן אדם מתבונן בזה, אז זה יפעול אצלו כמיים הפונים לפונים, שהוא גם כן ירצה לפרוש מכל עניינו, מאוד דומה לתרס הבעל שם טוב והמגיד שדיברנו קודם. יש הבן אדם להניח ולעזב את כל השלו, לא יהיה לו אישום, לשון הידועה בתניה שם, שלא יהיה נגיע לו שום עניינים, לא יהיה...
כסף לא יזור, לא אישור, לא בונר, קיצר שיהיה עצמו הכל, להניח הכל, לעזר הכל, הכל בשביל אבס השם. התנועה הזאת, זה כמה ימים הפונות, זה מדובר בתניה. אבל אומרים ג' מיני צמצומים, אז הרב אומר, איפה בתרא של הרב נשמוס עידן, מדובר על ג' מיני צמצומים בנגיע לסבוס הביאה. מיימר ושופסו, סמר ווב. שם הרב רשע מדבר שיש שלוש דרגות, איך האור האלוקי יורד ממדרגה למדרגה, שלוש דרגות. דרגה אחת זה מהאיר אינסוף, המייציל, לאצילוס. זה ירידה אחת. מאיר אינסוף שיהיה שם הוויה, ספירס דאצילוס. אחרי זה יש מהצילוס להתלבש במלכוס שם אליקים, ירידה שנייה. ואחר כך בשם אליקים גופה, שזה הדבר הוויה שמחיה מהווה את הניברו, אז יכול להיות שיהווה אותו באופן של גילוי, שהניברו ירגיש את הדבר הוויה. כשברוך עשה שיהיה עוד צמצום שהניברו לא מרגיש את הדבר הוויה. זה הפרסו שמעלים שהניברו לא מרגיש את הדבר המוקר אליקי. אז יש פה גימל מיני צמצומים. יש פה גימל מיני צמצומים. עכשיו, הפלא הוא שהגימל מיני צמצומים האלו זה הכל בשביל להוות את אלו מבריא. זה שלושה מיני צמצומים בשביל להוות אלו מבריא. וכאן מדברים על הגימל צמצומים של בריא יציר עשייה. אז זה הרב אומר פה בהאורה, למטה, יש פה האורה למטה, אורית גימל, שהרב אומר שהשייכס של הגימל מיני צמצומים האלו לגימל הצמצומים שבתניה זה כי כל אילום כל אילום מכל אילום איזה. בפשטות שהרב אומר, מכיוון שהרי ידוע בחסידות שיש יש אצילות שבבריאה, בריאה שבאצילות, זאת אומרת דלת אילומס כלולים זה מזה, אז גם באילום הבריאה יש בריאה שבבריאה, יצירה שבבריאה ועשייה שבבריאה. והגימל צמצומים שהרב רשב אומר בשופסו, שזה שכדי שיהיה אילום הבריאה צריך לעשות גימל צמצומים. דבר ראשון, איר אינסוף צריך לרדת לאצילות. ודבר שני, הצילוס צריך לרדת למלכוס, לליקים. ואחרי זה ליקים גופה צריך להצטמצם כדי שאוכל להיות ניברו. אז הגימל מיני צמצומים האלה, בכלולוס יסר זה הגימל צמצומים שיש גם כן מהצילוס לבריאה, מבריאה לצירה, מצירה לעשייה. רק אפשר להגיד את זה בכלולוס אילם, בכל אילם ואילם יש את זה גם כן בפרוטיוס, את שלושה מיני צמצומים האלה. מעניין שבפברניין, בערך את 15 בשבט, הרב אומר למה הוא הזכיר את הגימל צמצומים? בגלל שהוא רצה להגיד משהו באמצע. יש את הריבוי צמצומים של הבעל שם טוב, זה אין סוף. אבל מה אם השלב הזה יקרה ואומר רק אחד? אז משהו באמצע זה הגימל מיני צמצומים, שזה הצמצומים כלולים, ובגלל שבאבידה, זה הרי מבואות נפלא, מכיוון שאמרנו שהתכלית זה שזה יבוא באבידה בפויל, והרי באבידה בפויל מדברים תמיד שיש גימל לבוש שמחשוב ודיבור ומייסה, אז לכן הוא דיבר וואות כזה של הרבר שמסעין, שמדבר על גימל מיני צמצומים, כדי להדגיש את המספר הזה של הגימל צמצומים, כי זה שייך לגימל לבושים. כידוע שבריא יציר עשייה זה כנגד מחשב ודיבור ומייסה, להדגיש שצריך להיות שהעניין צריך לרדת עד לעבידה בפויל, במחשב ודיבור ומייסה בפויל ממש. זה ועוד כדי להבין פה מה שהרב אומר. כמובן שצריך להעריך וסביר להבין מהם הגימל צמצומים של הרב הרשב, אבל אין הזמן גרומה. כן? אבל רק ועוד אחד רציתי להגיד שאולי יש לא אימר שהסיבה למה הרב מביא את הגימל צמצומים האלה, של ושופסו, יכול להביא מהמורים אחרים, למשל בהם בייז יש עריכות שלמה שמסביר את הגימל מיני צמצומים בתרס המגיד ומסביר את זה באיפן אחר לגמרי. סיבה, אחד הסיבות הקופונים שהרבא מביא דווקא את העניין הזה, כי זה קשור עם התחלת המיימר. כמו שאמרתי לכם, יש פה קשר בין התחלת המיימר לסוף המיימר. הרי בהתחלת המיימר הרבא מדבר על אמס הווי אלוהינום. ומסביר שכל התכלית זה להפוך את השקר לאמס. משקר של העולם לעשות קרש למשכון. שזה על ידי שמגלים את אמס הווי אלוהינום. במיימר ושופסו, הגימל צמצומים האלה זה גימל ביורים באמס הווי אלוהינום. תסתכלו במיימר בפנים, שם הרבא רשם מתחיל עם הפוסק אמס הווי אלוהינום. אתה מיימר בתחלת המיימר. הוא אומר, מה פשט אמס הווי אלוהינום? יש בזה שלוש ביורים. לגלות את הפנימיות של שם אלוקים, זה אחד, זה אמס אחד. יותר גבוה, לגלות את השם הווי בשם אלוקים, שזה הדרגה השנייה, הצילוס. ואחרי דרגה שלישית, אמס הווי, לגלות את האמס של הווי, הרסוף של המיילום הווי, המייצי. אז השלושה צמצומים האלה שמדבר, זה הכל שלושה ביורים אמס הווי אלוהינום. והרי הרב אמר בהתחלת המיימר, שעל ידי ההסבוננוס, בעניין של אמס הווי אלוהינום, מהפכים את השקר לקרש של משכון. אז לכן הוא מביא אולי את הביור מהמיימר ושופסו, שזה ביור על הפוסק אמס הווי אלוהינום. כך יש לו אמר על קופונים. אז זה הרב מסיים את המיימר, שעל ידי כלולוס הווידה הזאת, שאנחנו נעשה
את כל העניין הזה, מעשינו ועבידסינו, ומשתמשים עם היצרס האלה שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, ומעלים את התפקיד, נצח את המלחום, אז מגיעים את הגאולה אמיתית והשלמה, ונגלו כבד הווי רול קובוסו ירדו, שיהיה סגלוס העצמוס פה למטה, בפרט בביס המקדוש, ארץ ישראל, תומד אשרין הווי לקרחוב, ראשון השנה הראשונו, ועניין יצא מדי פשוטו, שעורכים כולם ביחד לארץ ישראל, לשומץ בגופים, כספם זוב ומיתום, וגשמיאס, כספם זוב וברוכניאס, בוא נחיים זה נרוויחו, שמחה סלום על ראשון, וגאולה אמיתית השלמה שיח צדקנו, במהרה ביומנו, ממש.